Cigüeña, mamá de Chihuahua. Cigüeña, גם בצ'יטה הייתה מעניינת, וכל החיות, וגם שטיילנו, ועכשיו בהרגש מאוד מגניב, וגם יהיה. וגם היה בסרנגטי מאוד מגניב, ניגניגים, והאוכל, וכל האווירה פה שנראית בתאילנד. בקיצור, כיף? כן, כיף מאוד. יופי, תודה רבה. הכי יפה. הראינו קרנפים והרבה לביאות על טרקטורים וסתם על האדמה. מה עוד ראית? כל מיני חיות. פלמינגו ראית? כן, ופילים. ופילים. מה הצבע של הפלמינגו? ורוד. עוד יפה. והם היו יפים? כן, זה יפה איך שהם אפים. טוב, תודה רבה.